הארגון היה מצוין, אני הייתי בהרבה תחרויות מקומיות, לדעתי זו התחרות הכי יפה והכי מאורגנת שראיתי, לפחות ברמה המקומית. באמת מתמודדות ראויות ופרסים מצוינים, והיה יפה מאוד, נהניתי. לדעתי דווקא הזוכה יש לה סיכוי לדגמן, ואפילו לא עוד 2-3 בנות שם. שלום לכולם, אני רוצה להודות לכל מי שהגיע לתחרות נערת השנה ולכל מי שלא מוזמן להגיע בשנה הבאה, הייתה תחרות מדהימה, הבנות היו מקסימות, נאור אורמיה, כוכב הערב, שיחק אותה בגדול, מזל טוב לכל הזוכות ונתראה ב-2012.